אתה עקבת אחר ניס אולמרטון. נכון, זה היה שיר מדהים. אני אוהב את המניירות של הטילות בחתונה עכשיו, זה... ניס אולגרסון, שמה הוא היה פרלה, ניס? הוא היה ילד. ילד. שקיבל כללה ונהיה גם אז. למה כללה, אבל? למה כללה, אתם יודעים למה? כי הוא התאמר באווזים, וכל האווזים, עכשיו, הם קיבצו אותו והם יצאו למסע. זאת אומרת שכל הסדרה הזאת הייתה סוג של עונש, בשבילו ובשבילנו. זה היה עונש לגמרי, בשבילנו. אגב, עוד סדרה לגמדים. פעם גמדים היה משהו להיט שריתק את כולנו. בוא נראה אם פרלה מכירה את זה. לא דרדסים, דרדסים זה הטריוויאלי, נראה המתחרה שלהם, יפה. טוב, איך זה? שם ביער גרים הקטקטים, פעם לא ראינו עולמות על זדותים. זוכר את הקטקטים? אז הוא נעוב יפטרילי, לטרללה טרילי. שיר, מכונה משומנת של שירים, אגב הקטקטים. ולא עשינו חזרות. לא, ממש, לא מכיר אותה בכלל. לא יודעת מי זה. בעיית קריאייטיב הייתה שם בשמות של הקטקטים, היה שם טיפ טיפ, טיפ טיפון, נפו פתאום אדון מימון, קטקט ספרדי, וכאילו הרמב"ם הגיע לשם, פתאום out of context לגמרי. לגמרי. הייתה גם את וונדר וומן, עוד הרבה לפני שגל גדות הייתה וונדר וומן. וזה מדהים, איך קראו לתוכנית הזאת בעברית? אתם זוכרים איך תרגמו את השם? אשת חי. אשת חי. באמת? אשת חי, תקשיבי. כאילו לא מדובר באישה בבגד ים שתופסת הרעים עם לסו, אלא בצדיקה שהרגע יצאה מישיבת נתיבות חוכמה. אשת חי, אמיתי לגמרי.